העם הזה מול כל מה שהוא עבר, כדאי גם שיהיה לו כמה רגעים של, של חיוך. אנחנו משודרים כעת גם בערוץ הכנסת, אלפי עיניים של אזרחי ישראל צופים בנו כעת, אז קחו את זה בחשבון. חבר הכנסת חרמש, אנחנו בשידור, נא להתנהג בהתאם. מה אני שותה בבוקר? אומר לו ויסקי. קוניאק. מה אני שותה בצהריים? אומר לו ליקר. מה אני שותה בערב? מה אני שותה בערב? אומר לו ערק. מה 1,500 בשביל המים? מה אני שותה מים? מי שותה מים בכלל? מי שבעד, כמובן יצביע, ומי שמתנגד אז גם יכול. בבקשה, חברת הכנסת. סליחה, גברת, מי את? תציגי את עצמך, בבקשה. סליחה? קוראים לי חברת הכנסת ליה שם טוב, אני יושבת ראש הוועדת העלייה קליטה. עוד בהשכלה, חברי כנסת לא מציגים את עצמם. כבר יש לך עוד דקה, הנה, אתה רואה? זה כדאי שכל פעם תפריע לי, שיהיה לי הרבה זמן. אני יודע שאדוני בסוף יפצה אותי בעוד שתי דקות, אבל מה עם הפיצוי על עוגמת הנפש? הוצאת אותי מקו המחשבה. מרגע זה אני לא מפריע לך. אני מודה לאדוני. אני קורא ליושב ראש לסדר מיד, לא להפריע. לא נועם, בבקשה. אתה רוצה להיכנס אלינו, דניאל? הבאנו חבר. אני רוצה להיות מופע. כן, שם גם בכיסא הגדול. על מה אנחנו דנים פה? אנחנו דנים פה על השפעת הפצצה האטומית על גידול התולעים בארץ? אני מדבר על ערוץ 10, תאמין לי, אין לי שום ניגוד אינטרסים, כי אותי אף פעם לא מראים בערוץ הזה. זאב ניסים, ניסים זאב בעצם. זאב ניסים זאב. את הצעת החוק שגם אני חתום עליה, עם ציפי חוטולה וחוטובלי, ואחרים, סליחה. אני יכול... אני מקווה שאתה יודע שזמנך עבר, אבל אני אאפשר לך משפט סיום. הזמן שלי אף פעם לא עבר, בעזרת השם שנזכה לאורך ימים ושנים. תראה אדוני היושב-ראש, בעברית או באנגלית אדוני רוצה לדבר? Yes, I found Obama about the deputies. בסדר גמור, תודה. ואז we trust in you also that you will do something. האנגלית שלך משתפרת מיום ליום, חבר הכנסת זאב, אני מוכרח לומר. תפסיק לעצבן אותי, כדאי לך, תאמין לי, תאמין לי, כדאי לך. לא, אי אפשר שאלה, אני נועם. אתה רוצה את שאל אחר כך, קצת נימוס. אני מברך את החנונים, בכל הכבוד לחנונים, אני מצדיע לכם. ואני גם חושב, כן ירבו. אותו לקוח שמתקשר, בגלל זה מתנפח לו החשבון טלפון, ומעצבים הוא הולך לשתות מים ומתנפח לו החשבון מים, ושזה לא עוזר אז הוא מדליק את המזגן כדי להירגע ואת המעבר, ואז מתנפח לו החשבון חשמל. סליחה, אני מתרגשת. נפלא. נפלא, נפלא, קרקובסקי, נפלא. אני לא בגנון, אנחנו בכנסת. אלו. וזה נפלא. זה אני אומר לכם, זה צחוק. לעג לצחוק, לעג לצחוק. אז תראה, בואי נתביא לי חומוס. מביא לי עמדי. איך יודעים שפועד הוא בסראוי? הבסראוי גם מספרים וגם צוחקים בעת ובעונה אחת. הוא עוד צוחק לפני שהוא מספר. זה לא מצחיק, זה עצוב. זה לא היה באמת, הייתי צוחק. תאמינו לי. תם סדר היום, ישיבת הכנסת נעולה.